ריצת! לשם כך, לשם כך, לשם כך, את הריץ', את הריץ', רץ', נפתח. את הריץ', את הרש', את הריץ', רץ', נפתח. ונראה עולמות משונים. מה בריץ', מה ברץ', נסתכל מרחק. מה שיש, מה שיש פה בפנים. שכתבנו לבד ונגיש פה מיד לשם כך, לשם כך, לשם כך את הריץ', את הריץ', רץ', נפתח את הריץ', את הרש', את הריץ', רץ', נפתח ונראה עולמות משונים מה בריץ', מה ברש', נסתכל מרחק מה שיש, מה שיש פה בפנים מה בריץ', מה ברש', נסתכל מרחק מה שיש הכי קל להשיג את סבא בריצה ואת סבתא בקפיצה ככה סתם לתת עצה אבל באמת הכי קל זה נוצה הכי קשה בלי שירגיש לעשות קשר בזנב עכבר בלי ספל לשתות נהר להזיז הר אבל הכי קשה זה לא לחייך כשדודי שמחה שר. הכי מסוכן, להתקרב יותר מדי לכלוב של נמרים, לתקח השמלי לתקוע מסמרים, לשחק בגפורים, אבל הכי מסוכן זה להעיר איש סהרורי. הכי פיכסה, זבוב במרק, בלה בן חרק, עכבר חולה ולא מסורק, אבל הכי פיכסה זה ג'וק שבעברית שיחה נקרא מקק. הכי נעים, ללקק ארטיק לימון חמוץ, עם סבא וסבתא לבקר בקיבוץ, ככה סתם לרוץ, אבל הכי נעים, זה בחורף, בלילה, להתכסות בשמיכה שיורד גשם בחוץ. הכי זיף, כשנדחקים בתור, אם יש בורג ולא יודעים איך לגמור, שפריץ של ירוק את החמור, אבל הכי זיף, זה לשכב חולה כשבחוץ אביב ושבת וכל התור. הכי טרללה, ג'ירף שמאמין שאבא שלו נמר, ואימא שלו גמל. זרת שאומרת, קצת אשמין ואוכל ויהיה אגודל. אבל הכי טרללה, זו דודי שמחה שעושה לו סנדוויץ' מזוג נעליים בחרדל. נניח שנסחפנו לאי בודד כמו רובינזון קרוזו. איך מתמודדים עם כל הבעיות שמתעוררות בהנחה שאין כלום? לא שעון, לא מצפן, לא אש, לא ספר או צבעים, נייר או עיפרון, הכל צריך לאלתר. יש אופר, יש אש. לוקח את המשקפיים של אופר, ממקד את קרני השמש לתוך העדשה של המשקפיים, ומחכה עד שהאש תדלק. מים חכה עד שהאש של רבי תדלק. אבל יש שיטה יותר טובה. לוקחים טיפת מים. פעם ראיתי בסרט שמטיפת מים מכוונים, זאת אומרת, קרן שמש אחת פוגעת בה, וברגע שהיא פוגעת בה, וזה אני לא יודע בדיוק איך, אבל זה יכול להציט נייר, אם יש נייר. זאת אומרת, זרדים אני לא בטוח אם זה יציט, אבל נייר או משהו שקל להתלקח, זה יכול להציט. אוי, נדלק. לילדים מפונקים כמונו בטח יחסר בית. אז הילדים ואי הילדים רצו לבנות להם בית, והעץ שהם חטבו עצים, והעץ שהם, הבתים שהם בנו לא החזיקו מעמד בפני הרוח. אז אני לא זוכרת בדיוק איך זה קרה, אחד הילדים מצא ש... על שפת האי שבים, אז מצאו המון המון טיט כזה.
אז הם לקחו את זה ומרחו את זה על העץ, והכל ניבק ועמד יופי בפני הרוח. יש עוד שימוש אחד לטין הזה, גם זה בי הילדים. פעם אחת הילדה, אז הילדה הזאת, קוראים לה במקרה דיאנה, היא נשברה ליד שהיא אספה אגוזי קוקוס, אז שני אחים הלכו לאסוף לה מהטין הזה ועשו לה מזה גבס, ובסוף היא התרפאה ככה. אז אם כבר מדברים על טין, אז אם ילדות או ילדים רוצים להתקשט, אז אפשר לעשות כדורים מטין, שיהיה חור באמצע ולוקחים סיבים של קוקוס, וכשהטין מתקשה, אז יש לך מחרוזת ואתה יכול להתקשט. יש בעיה אחת, אני חושב שמניע לי. איך אפשר לא לאבד חשבון הימים, הזמן, משהו כזה? יש רעיון. פשוט עושים שעון שמש. מציירים על החול חצי עיגול, וקובעים איפה יהיה השעה 12. מצד אחד זה יהיה השעה 3 ומצד אחד 9. כי שאר הזמן השמש פשוט לא זורחת. ואז עומדים מול ה-12, ולאן שהצל פונה, אז יודעים איך... אבל איך את מוצאת את הצפון בכלל? זה לא בעיה, זה כדי לא לאבד את הכיוון, אפשר לעזר בכוכב הזה, כוכב מאוד שימושי. כוכב הצפון נמצא בקצה העיצול של העגלה הקטנה. בגלל, מפני שקשה לאתר את העגלה הקטנה, מוצאים אותה, מאתרים אותה בעזרת העגלה הגדולה. אם מותחים קו מהחלק האחורי של העגלה, באורך פי 5 מאותו חלק, מגיעים אל כוכב הצפון. רגע, כלילה, יש לי שאלה, בשביל מה צריך את... בשביל מה צריך זמן? כדי לדעת שהוא רק מפסידה עכשיו. לא, וצריכים את זה, זה נורא נורא שימושי, במיוחד באים, נניח, חברים הולכים לצוד, ונשארים כמה חברים ליד הבקתה או ליד המחנה שלהם בעיר, זה נורא חשוב שהם ידעו מתי לחזור, נניח שיכינו את האוכל או משהו כזה. והיא גם חשוב לך, שיהיה אותך חבר או אתה עצמך, שמכיר צמחים, או בכלל דרכי הטבע. אם מדברים על כל מיני צמחים ואוכל שלא בטוחים, שזה רעל, אז יש עוד שיטה. להסתכל, החיות בר, בדרך כלל יש באי חיות. החיות, אם הן אוכלות מאותו צמח, סימן שזה צמח טוב, יש להם חוש. פעם, יכול להיות שאיזה ציפור תאכל, ואז היא תמות, ואז יהיה ניסיון לאדם. צריך פשוט לעקוב בסביבה, לראות את הציפורים, לראות את החיות בכלל, מה הן אוכלות, ממה הן ניזנות. אם אין דבק, למשל, אם רוצים להדביק משהו, אז אפשר לקחת פשוט שרף עצים. ואם אתה נקלע לי בודד ואתה רוצה לצאת משם, אתה לא רוצה להישאר באי. ואתה רואה אווירון טס למעלה, כדי לתת לו, אתה יכול לקחת אבן צור או כל משהו אחר נוצץ, ולכוון שהשמש תלך לכיוון המטוס. הדבר שנוצץ, אני כמעט בטוח שהטייס יראה את זה וינסה לאסוף את האלה שבאים. יש עוד שיטה, לאסוף עצים ולהדליק מדורה. ממה? גפרורים. לא, במשקפיים של עופר. יש גם שיטה לשתות מים. כן? כן, תאמיני או לא. מאיפה מוצאים מים? מים. יש שתי שיטות. או, אם אין לך מתכוון, אם אין לך נחל, אם יש לך נחל, בבקשה, שתי לי רואה. א', מה אגוזי קוקוס שלו. ב', יש עץ שקוראים לו באובב. זה עץ גדול מאוד. ממש ענק. וגם בנסיך הקטן הוא מוזכר. והקושים קוראים לו עץ המים. עץ המים, גם עץ הלחם קוראים לו. ובתוכו יש כאלה, מין מים כאלה שאתה יכול לשתות. כן, בתוך הגזע, אתה חותך ככה את הגזע ואותם מים. אתה עושה חור בגזע ויוצא לך מים. גלית מור מרצליה מציעה לנו פטנט כדי לשמור על העצבים ועל המורל. תוכלו לשחק במשחק מה זה. באמריקה קוראים לזה דודלס. אתה מצייר משהו. מה זה? שפר. לא. רגע, מה? פטריה על שעוד ליים. איש בתוך פעמון. לא. זאת שמנה מתכופפת. רגע, אז גם לי יש משהו כזה. רגע. עזור לך. אני רק רגע, זהו. מה זה? מאיזה צד מסתכלים על זה? מהצד הזה. פרח בתוך הציץ. לא.
שני עכברים בתוך ריבוע. לא תאמינו, אבל זה תות שדה מרובע. מה? יש תות שדה מרובע. דודוס? כן. אוי, גם יש לי אחד נורא יפה. נחש. סמל הרפואה. השם נחש, השקיעה, השקיעה. לא. מאיפה זה בא? מכאן, מכאן. אה, זה הירדן וזה ים המלח. לא. השקיעה, אז מה זה? ידי? אני יודע מה זה. לא, לא, עוד רגע. אני יודע מה זה. מה זה? מה? אה, את לכם? גם אני יודע. זה איש קלח טובע. זה הים, וזה איש קלח. נכון. מי שיתקע לאי עם ג'ונגל, שיזהר מהגורילה האדומה. הגורילה האדומה זה אורנגוטן. האורנגוטן. אורנגוטן זה קוף גדול מאוד. ג'ינג'י. קוף ג'ינג'י, פשוטו כמשמעו. ואם הוא תופס בן אדם שמעצבן אותו... הלך הבן אדם. אללה יאהב אותו. Yumba ichichi bamba yumba yumba ichichi bamba yumba yumba ichichi bamba yamba yamba hey yumba yumba ichichi bamba yumba yumba ichichi bamba yumba yumba ichichi bamba yamba yamba hey Berzi hatarbuti befatay tsafon otabu נוסעים ברחובות פרסומות שם זורחות באורות נאון וקופים נמצאים בגן חיות אוניות מהודרות עוגנות שם בנמל אנשים מטיילים בין רמזורים Bye.
חזרתי לעולם התרבות, דבר ראשון, הייתי עושה לי סלוויץ' עצום, עם כל מה שאפשר להניח עליו, הכל. הראשון שאני עושה כשאני מגיעה הביתה, אני מתרחצת, מתקשטת ומתגנדרת בכל התמרוקים שיש בבית. חולמת? היא חולמת על האביר שלה, על אביר חלומותיה.
ולמה אני מתגעגע? אני מת למיטה. כמה שאני צמא. וואי וואי, כמה שאני צמא. אז מה הבעיה? לך לשתות משהו. כמה שאני צמא. אילו רק ידעת כמה שאני צמא. אז אתה יודע מה? יש לי רעיון. קום ויקח לך כוס מים. אתה חושב ככה? טוב, אז אני הולך. ועכשיו מה קרה? תשמע, אילו ידעת כמה שאני הייתי צמא. מריץ' ורץ' יוצא ריץ' רץ'. מצב ופלמינגו. צמינגו. בין המשתתפים יש שניים. עכשיו, אתם צריכים להתקדם על גבי האיים, מקו ההתחלה לקו הזה ובחזרה. מי שנופל מתחיל שוב מקו ההתחלה. מוכנים? איקון? החל! אבא יקרים, מה שלומכם? שלומי טוב. היום הראשון במחנה היה נהדר. לקחו אותנו למצדה עין גדי וים המלח. עבר יום אחד, תודה לאל.
בזרם, ועכשיו ליפול קרס והרבולת והרס, וכולם מכריזים עליי חרם. ועכשיו לא בקרס והרבולת והרס, וכולם מכריזים עליי חרם. רוצה הביתה, רוצה הביתה, כן הביתה. חלמתי על מי ועל מה, יתדות הם שלפו לי את האוהל, הפכו לי ונותר דימוק את הדמה. Let's go.